מוכן? אוקיי, מצלמים, 3, 4, ו... מוי כיף. עושים פה היום? היום אנחנו, אני, מצלמת קמפיין חדש לכיף, למוי כיף. כיף. ומי נערת הכיף שאת הכי אוהבת? וואו, היו הרבה... ללי הייתה עם פיטר, לואיסיאנה לא פילאטו. נראה לי ללי. ככה, אני זוכרת שזה היה ממש היסטריה שהיא עשתה את מוי כיף, וגם יצא להם בוסם, אני קניתי אותו. אז ככה להיכנס לנעליים גדולות. עוקבת אחרי כל הקמפיינים שאת עושה, את יודעת כמה קמפיינים עשית? סך הכל? לא ספרתי. לא ספרתי, אבל הרבה. וזה מדהים. מה עם קמפיין משותף עם מרגי? זה משהו שעל הפרק? אתה יודע, רק עכשיו כזה, הכל, הכל טרי והכל ככה קרה עכשיו. אולי, אולי בעתיד. שאלה שוב מועמדת ל-EMA. עם תטוסי. גם היא השנה הזו שהוא אאוטפיט בלתי נשכח? כמובן, אפילו עוד יותר מהקודם, והלוואי שזה יקרה. כמה פעמים ביום את משקיעה ככה בטיפוח שלך, ואיך שאת נראית? האמת שכמעט כל יום מאפרים אותי, עושים לי שיער, מלבישים אותי. אז דווקא שאני בבית ואין לי כלום, אני מעדיפה כמה שפחות להתעסק בעצמי. כשנועה קירל רוצה לבלות, מה היא עושה? אני הולכת לסרט, ממש מאוחר, שהילדים הולכים הביתה. או לאכול, מסעדות, או לבתים של חברים. איפה זה מותג שפועל לצעירים? את חושבת שבתור צעירה זה נותן לך יתרון לפנות לקהל? בטח, אני בגיל של הקהל, אני יודעת פחות או יותר מה הוא רוצה, מה הוא אוהב. זה יתרון אדיר, זה היתרון שלי. אוקיי, בואי נעשה משחק קצר. אני אזרוק לך דברים ותגידי אם זה כיף, לא כיף או מוי כיף. אוקיי, מוי זה כאילו אחי. אוקיי. טוטבקים. פחות כיף. ראיונות. כיף. מעריצים. מוי כיף. סרטון לבת מצווה. כיף. מרגי. מוי כיף. נתראה לפרוגי. מוי כיף.